מאוד שמחה לפגוש אתכם היום, אז אני אבכות ריקוד שהוא בשבילכם בעצם. ובדרך כלל כשלאירועים שמחים יש כל מיני קישוטים מיוחדים שהאלבנים משתמשים בהם, אז זה כאילו היא מגישה את המתנה לכם כאורחים, והיא מאוד שמחה לראות. הריקוד השני שהיא תבכות זה ריקוד שנקרא גושו. גושו זה ארמון הקיסר בקיוטו, ויש לו גן מאוד יפה, ובעצם זה ריקוד על הדובדבן, הדובדבן שפורח בארמון הקיסר. הכי טובה שיש.
אפשר להגיד לך מה זה קצב, לא? זה לא, זה לא.